נתניה, מוצאי שבת קודש, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור המשך לשיעור הקודם מכפר סבא, שיעור שעליו דיברנו על להיות יהודי אמיתי, המידה היפה ביהדות זה הכנסת אורחים, כמה חשוב לארח אנשים, כמה זה מציל אדם ממיתה. אני לא אחזור כמובן על כל השיעור המדהים שהיה שם שם, אני אתמצת אותו, ואת החלק השני אני אדרוש פה בנתניה, דרשה מיוחדת, שיעור מיוחד, נושא מיוחד, המשך להכנסת אורחים בשיעור הקודם, שכל השיעור הזה יהיה לרפואת הילד המתוק, לרפואת גבריאל בן סנדרה רוזט, הקדוש ברוך הוא יברך אותו לרפואה וחיים וניסים גלויים עוד היום, עוד הלילה, אמן ואמן. אנחנו רק נתמצת ממש בכמה דקות את השיעור הקודם, חלק ראשון של הכנסת אורחים. היום פה איתכם נתניה זה יהיה החלק השני והמסכם, מתוך ספר שער העירה, מתוך ספר העירה, מתוך ערך האורחים והכנסת אורחים, ונלמד ביחד, ומי שירצה לראות את החלק הראשון מורחב בהרחבה יותר, עם הרבה יותר ממה שיהיה עכשיו, אז השיעור הזה כבר עלה בלייב, כפר סבא של היום, יכול אחרי השיעור הזה לצפות בשיעור הקודם, בהרחבה. אני פה רק מתמצת, וביחד נמשיך. אומר ספר העירה, ואם יבואו אורחים לביתו, יכניסם לביתו בסבר פנים יפות. כל מי שנכנס אליך הביתה, תכניס אותו בסבר פנים יפות. אף פעם אל תחמיץ פנים למי שבא אליך הביתה. אף פעם אל תתנהג בצורה דחויה או בזויה למי שבא אליך הביתה. למה? ערך העם היהודי זה לקבל את כולם בסבר פנים יפות. על אחת כמה וכמה מי שבא אל תוך ביתך ונכנס אליך. אתם יודעים, אמרתי את זה גם בשיעור הקודם. יש גויים, ואני לא אגיד על איזה אומה אני מדבר או על איזה דת, אתם תבינו לבד, למי שמבין עניין או שמע פעם בבית אצל הוריו, יש אומה שמכנסת אורחים אליהם הביתה בסבר פנים יפות, אך בצאת האורחים מביתם דוקרים אותם בגבם. ולא נגיד על איזה אומה אני מדבר, המבוגרים שכאן יותר יודעים ובקיאים, כי גרנו אצלהם במקומות שלהם, שהם עד כדי כך אסורים מתוך תורתם להכניס הביתה לא בסבר פנים יפות, חייבים בסבר פנים יפות. אבל מה מותר? בצאת מצאת הבית, מותר לדקור אותם בגבם, עד כדי להורגם. אבל להכניס אותם, יפה. העם היהודי זה עם שהוא מעל כל האומות, מעל כל העמים. אפילו עכשיו בסוריה ובטורקיה צעקו הערביים, איפה ישראל שתציל אותנו? מדינות ערב לא באו להציל, אבל ישראל מצילה אותנו. הלוואי ויהיו עוד ישראלים שיגיעו כאן להציל. כולם ידועים, כולם יודעים שעם ישראל זה עם של ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. לא סוד. במיוחד לא בשיעור הזה. ואם יבואו אורחים לביתו, יכניסם לביתו בסבר פנים יפות, ומיד בבואם ישים לפניהם לאכול. לא משנה מי בא אליך הביתה, תמיד תגיש לו אוכל ושתייה, תמיד תציע לו מאכל ושתייה. אפילו בא אליך אדם להתקין לך איזה משהו, מיד תציע לו אוכל ולשתות. ודעו לכם, שאומרים רבותינו, שבעצם זה שמציע מאכל ושתייה לכל מי שנכנס לתוך ביתו, מקדש שם שמיים ברבים, ובכלל מזכה הרבים. על אחד כמה וכמה שאתה עם כיפה, לא רק שאתה יהודי ויודעים שאתה יהודי, עם כיפה. למה? מאכילים כולם, במדינה הזאת מאכילים תמיד שהעם היהודי, החרדי, הדתי, זה עם של פרזיטים, אוכלי חינם, קמצנים, לא עושים טוב, רק רע, לא עובדים, למריצה, נזרקים, ימח שמם, לא סוד. מי אומר את השטויות האלה? ביתנו, גויי, ימח שמם. אבל אנחנו יכולים להיות תוכחה בלי לדרוש, בלי מיקרופון, בלי מצלמות, בלי יוטיוב, בלי טיק טוק, בלי אינסטגרם, בלי גיהנם. אפשר להיות מזכה הרבים, איך? אדם נכנס אליך הביתה, מביא לך איזשהו משלוח, מביא לך איזשהו משהו להתקנה, ואתה אומר לו, אחי, מה אתה שותה? מה אתה אוכל? מה לשים לך? אתה יודע מה? אני שם לך. תרצה תיקח, תרצה לא. אין דבר כזה. פה נכנסת, פה לא יוצאים ערומים. פה יוצאים משהו ביד, עם משהו בגרון, עם משהו בקיבה. אתה יודע איזה הרגשה נתת לו? הוא יוצא ממך ואומר, וואלה, עם כיפה, ככה יתנהג אליי?
איזה קידוש השם? איזה זיכוי הרבים עשית? הוא מבין שלא כל הדתיים הם כאלה כמו שמחשיכים אותנו. הרי באמת, רוב החסד שיש בעם ישראל, במדינת ישראל, זה חרדים. ידידים, זקה, לב לאחים, הצלה של בנות מהכפרים, כל התרומות והגמחים, זה חרדים. כל הבית תמחויים הכי גדולים, זה חרדים. כל ההצלה בכביש, ידידים, זה חרדים. כל מה שאתה רואה שיש בו חסד, דרך ארץ, ערכים, מוסר, זה דתיים וחרדים. אז איך אתה מקדש שם שמיים? אתה פשוט מכניס אליך הביתה אנשים בסבר פנים יפות. אמרתי את זה גם בשיעור הקודם, ואני לא רוצה להאריך בשיעור הזה את זה, כי אמרתי שאני רק אתמצת, אבל אני רוצה להגיד לגבי נשים. אם נכנסת אלייך חברה הביתה, גם עלייך זה מדובר, בוודאי. אבל אם נכנס אלייך בחור הביתה, תעשי טובה, אין סיבה לחייך. נשים, כל כבודה בת מלך פנימה. לפני כמה זמן ישב אצלי בחור שלא האמין שהוא הגיע אליי להתקנה. בחור גרוזיני, מתוק מדבש, מאופקים, נתיבות או לא יודע מאיפה. בחור הזה מתקין כבר 22 שנה. הוא התוודה בפניי שהוא הפסיק לשמוע אותי, הוא פעם היה שומע אותי, אהב אותי, הפסיק לשמוע, אמרתי לו למה? הוא אומר, קשה לשמוע אותך שאתה מדבר על אבון אשת איש. אמרתי לו, נו, קשה לך לשמוע, כי כנראה אתה נגוע בזה, מה? אומר לי, כן. אומר, אתה יודע מה זה לעבוד בעבודה שלי? ואני בן פרוסף, אני בחור מאוד יפה. והיופי הזה גם הביא אותי למקומות שלא חשבתי שאני אגיע. אמרתי לו, מה? אומר לי, אני פעם בשבוע נמצא עם אשת איש. אמרתי לו, מה אתה מדבר? אומר לי, כן. אומר, רוב הפעמים שנפלתי איתם, זה הם פיתו אותי. וזה נשים נשואות שבאתי להתקנה אצלם בבית. אתה יודע, אני לא האמנתי למה שאמר לי, אבל הוא ישב ובכה לי. ישבנו שעתיים וחצי. הוא אומר לי, אם אני רוצה להפסיק עם זה, אני צריך לעזוב את העבודה. כי אי אפשר לעבוד בה. הוא אומר, אתה לא יודע איזה פיתויים. הן יוצאות אליך, הן חייכות אליך, מדברות אליך, אומרות לך, בא לי לא הולך להגיע בקרוב. ברמה מטורפת כזאת של זנות שירדה לעולם, של טירוף. אז נשים, שבא גבר אליכם ביתה להתקנה, אין לך עניין להיות שם, בטח לא להיות נחמדה. כי מנחמדות כזאת לא יוצא טוב בעולם. בטח לא בתוך הבית שלך, בטח לא בחיים שלך. בטח לא יהודיה כשרה וטהורה. אז כשמדברים על סבר פנים יפות, זה כל אורח שבא אליך, בין אנחנו מקבלים אורחים, בין אנחנו באים אלינו להתקנה, או לא משנה, נכנס אליך מישהו הביתה, שכן, תקבל אותו בסבר פנים יפות. ומיד בבואם ישים לפניהם לאכול, כי פעמים בא אני ולא אוכל, ולא אכל, והוא בוש לשאול. תדעו לכם, בעולם העשירים הם עזי פנים, רוב העשירים, לא כולם. והעניים, יש להם בושת פנים. ככה מביאה הגמרא. התוספות מביא שם על הגמרא הזו, שרוב העשירים בעולם עזי פנים. למה הוא בטוח שכל העולם בידיים שלו? הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל העניים בעולם, רובם, יש להם בושת פנים. הם מתביישים. אז אם בא אליך אדם לתוך ביתך, אתה לא יודע אם הוא עשיר עני, אם הוא ביישן או לא ביישן. ואם הוא עני ובאמת צריך ולא אכל, הרי אם הוא אכל, טוב הוא אכל, ואם הוא לא אכל, אז הוא צריך לאכול, ואם הוא עני שלא אכל, בטח שהוא לא יבקש. לכן מיד יציע להם וישים לפניהם, אל תציע, אל תגיד, תשים להם אוכל ושתייה. כי פעמים בא אני ולא אכל, והוא בוש לשאול, וייתן להם לחמו ממיו אשר יאכל. מה זה הכנסת אורחים אמיתית? לא רק סבר פנים יפות, לא רק להיות נחמד ואדיב, אלא גם לשים לו ממה שאתה אוכל ושותה. אל תביא את הבפלות, את העוגיות אוראו שפתחת בשבת והתייבשו, ותגיד לאשתך, סוזי, איפה העוגיות של יום שבת? הוא ייתן ביס, הוא בא להתקנה של מזגן, ממך יצא להתקנה של שיניים. למה? לא כך נוהגים. ממה נותנים לאורחים? מהמובחר שבמובחרים, שאתה אוכל ושותה. וייתן להם לחמו ומימיו את אשר יוכל בפנים מהירות. תאיר להם, אל תבוא חמוץ, חס ושלום. תדעו לכם, אחד הדברים שגם במסעדות, זה לא קשור לשיעור, אבל גם במסעדות, אני תמיד אומר לבעלי המסעדות, לא משנה כמה אוכל שלך, טעים יותר, טעים פחות. תזכור, אם המלצר יגיש לי את האוכל בפנים חמוצות, לא יהיה לי טעים. לי אני אומר, עזוב, לא עליי, אבל בני אדם אוהבים פנים מהירות. לפעמים האוכל לא הכי טעים, השתייה לא הכי במקום, אבל המלצר כזה חמוד. המלצרית, בת של מישהו, ילדה בישראל, היא כזאת נשמה טובה, היא בסך הכל עושה את העבודה שלה.
אם היא כזאת נחמדה, זה שאוכל או שותה, יהיה לו הרבה יותר נחמד. כי לא העיקר מה הגשת, העיקר צורת ההגשה שלך, הגישה שלך. איך אתה מגיש לו, איך אתה מלטף אותו, איך אתה נותן לו, איך אתה דואג שהוא יאכל. איזה קידוש השם זה, איזה מעלה גדולה זאת. אנחנו היום פה, נתניה, נפגשנו ממש לשיעור של מרגע לרגע, לראות אתכם פה, השתבר שם עולד, ככה למעלה נשים, פה גברים, בן פורת יוסף. השיעור הזה מוקדש לרפואה של ילד, בתוך שאר כל חולי עמו ישראל. יום שישי האחרון נקברו ילד ובחור צעיר. לא עלינו, לא עלינו, בחור שהתחתן אחרי חצי שנה, אשתו ראתה במו עיניה איך דורסים את בעלה. ילד בן שש נקבע רגע לפני שבת. ועכשיו בזמן שאנחנו יושבים פה, אח שלו בן שמונה נקבר גם הוא לצידו. עם ישראל נמצא במקום הכי ירוד מבחינת הנפש, הרוח, הגשמי והרוחני. עם ישראל נמצא בתחתית של התחתית של מה שאנחנו עוברים. פשוט יסורים מאוד קשים. צרות שבאות בצרורות בכל מקום, בכל שעה, בכל רגע אתה שומע אותם, בטח למי שמתעסק בהם. ואני רוצה להגיד לכם שלא סתם הכנסת אורחים היא מידה ומעלה גדולה ביהדות. כי הכנסת אורחים זה ראשי תיבות א' זה כל חמישה חומשי התורה נמצאים בהם. א', א', ב', ג', ד', א'. מי שעושה הכנסת אורחים מקיים את כל התורה. ומי שעושה הכנסת אורחים סופי תיבות, אומרת התורה, מרחיק עצמו מדינים קשים ואפילו ממיתה. כי סופי תיבות של הכנסת אורחים זה מת. מעלת הכנסת אורחים גדולה ביותר, למה? כי בכך שמכניס אורחים לביתו מחיה נפשם, רוחם וגופם. שהרי ידוע שהאוכל משמח בני אדם. אז אם נכנסת לתוך בית וקיבלו אותך בסבר פנים יפות, ודאי שיש לך שמחה, אתה אפילו מחיה את זה שקיבלת אותו. למה? גדול המלבין שיניו, ממשקהו, חלב. אז ממשיך הרב ואומר, ואם היה לבבו עצב ודואג, יסכן מליבו בפניהם. אברהם אבינו שקיבל אורחים, באיזה מצב הוא היה? עם תחבושת מהברית מילה. שקיבל אורחים מה עשה? מיד הוריד התחבושת, רץ והביא, שלוש בהמות. אומרת הגמרא, רגע לא הבנתי, הגמרא בבא מציע, פי וב. אומרת הגמרא, מה קרה? מה, הוא לא חולה? הוא לא יושב מחכה שהשמש תרפא אותו? מה קרה? ידע אברהם אבינו שמי שהולך לדאוג למאכל ושתייה לעוברי אורח, ועוד למי שהגיע לך לפתח האוהל, אם אני אדאג להם, הקדוש ברוך הוא ידאג לי. והקדוש ברוך הוא עשה מידה כנגד מידה עם אברהם אבינו. לגבי כל ילדיו, מה שעשית למענם, אני אעשה למען ילדיך. מי שמכניס אורחים לבית, מי שמארח אנשים בבית, מי שמאכיל בני אדם, על אחת כמה וכמה בני תורה, שידע שיאכילו אותו לדורי דורות ואת בניו. כי אומר שלמה המלך, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצא עינה. אם דאגת למישהו לאכול, יום אחד הקדוש ברוך הוא ידע גם לך לאכול. אם הצלת מישהו, יצילו גם אותך. אם דאגת למישהו, ידאגו גם לך. אם דאגת לבן של מישהו, ידאגו גם לבן שלך. ממשיך ואומר, ואף אם היה לבבו, אם היה עכשיו אדם בא אליך, עצוב, אתה עצוב. דעו לכם, כל מי שמארח בבית שלו, אפילו היה עצוב ודואג, נעלם לו עצבות והדאגה. למה? שבא אליך מישהו, לא נעים להיות עצוב. לא נעים להריח שאתה עצוב. לא נעים להריח שאתה דואג. מה עכשיו בא אליך הבית, תגיד לו, שומע, אלה, אני מה זה בדיכאון, לא באת בזמן. אני אגיד לך את האמת, אם היית יכול לבוא פעם הבאה, היית בא, חבל שבאת. זה מפגר, זה צריך פסיכופת, פסיכומט. הרי אדם שנכנס אליך הביתה, אומר את הגמרא, בידוע שאפילו אתה עצוב ודואג, מעביר לך את העצבות והדאגה. אפילו מעביר לך את הבריאות שאתה לא בריא, אתה חולה. מעביר לך את החולי. למה?
כי הכנסת אורחים זה סגולה לרפואה. מי שמכניס אורחים לביתו, מביא סגולה לרפואתו. עד כדי כך אומר רבי נחמן, שהכנסת אורחים מסוגלת לאישה שאין לה ילדים, מסוגלת לזכות אותה לבנים צדיקים. אפילו הכרה. מי הייתה כזו? שרה אמנו. היא לא יצאה והייתה נחמדה. מה שלומכם? מוחמד, אחמד ואח וחמודי. היא לא עשתה לו ככה עם השיער. לא, היא עמדה במטבח בשלה והכינה ואברהם. הלוך חזור, הלוך חזור. שירת אותם. נתן להם באהבה. היא ירח אותם כמו שכתוב בתורה. מה זכתה שרה? מה קיבלה? יצחק. המפרשים אומרים, למה יצחק בנה? שאדם אוכל, לא אוכל, הוא עצבני? אתה עושה כן, אתה נראה לי מה זה עצבני שאתה רעב. אבל אדם שהוא רעב, הוא לא עצבני, הוא עצבני. אה, כך בן אדם, מה, למה אתה ככה? וואלה, אחי, אני רעב, תן לאכול, אני ארגע. האוכל גם לא רק מרגיע, הוא גם מעייף. אתה אחרי שאתה אוכל, ואם זה חמין בשבת, אתה כאילו אחרי יציקה. אתה צריך קצת מים שהבטון יתייבש. אתה הולך לישון, אתה מת, אתה חצי מת. מי שאוכל חמין בשבת חייב מיטה. כן, חייב לישון, אם לא, לא יכול להרים את הרגל ואת היד, הוא גמור. מה עושה האוכל? האוכל משמח וגם מעייף. לכן צריך לדעת יסוד גדול בתורה שלנו. אדם שמערך בן אדם, משמח בן אדם, ידע שיש לו סגולה ביד לרפואה. יש לו סגולה ביד, אפילו גזרה של מיטה, למחוק אותה. זה הגדולה בהכנסת אורחים ובלשמח אנשים שבאים אליך עצובים. כי אוכל משמח, מאכל משמח. בכלל, קחו עצה לשיעור הזה לפני שאני אמשיך את השיעור. יש לך חבר בקצת בעצבות, בדכדוך, קצת נפל, קצת ירוד, אל תציע לו שקית רפואית. אל תציע לו איזה מנה טובה. איך אמר לי מישהו? דיברנו על מצוות משלוח מנות, אמר לי רבנו, יש לי חבר, כל היום הוא עוסק בזה, לא רק בפורים. אלה השם ישמור אותו. הוא משלח מנות, בן פורת יוסף, פה בנתניה, כל השתבח שמו לעד. הרבה מנות. זה אומר לו, תפסיק לשלוח, אבל לדעת, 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 אחים יקרים שלי, אחים יקרים שלי, לדעת, יש לך חבר בדכדוך, חבר בצער, קצת לא מרגיש טוב, קח אותו לאיזה בית קפה, קח אותו לאיזה מסעדה, קח אותו לאיזה מקום, שב איתו, תאכל איתו, תזמין אותו, תקשיבו לו, תזמין אותו לאיזה סעודה טובה, אתה לא מבין, אתה מוציא ממנו את כל העצבות והדכדוך. בשני דברים, שיחה משמחת, חבר משמח, ואוכל משמח, אוכל ושתייה. זה משמח את האדם. מטעמים טובים משמחים את האדם. לכן, אתה מערך אדם בבית, לפעמים אתה לא יודע שהוא עצוב. שים לו אוכל ושתייה, שב איתו, שתי איתו, תאכל איתו, אתה משמח אותו. הלאה, וינחם אותו בדבריו, ויהיה להם למשיב נפש, ומשיב את הנפש לו בחזרה, ואפילו אם יהיו לו 1,000 עבדים, יתרחו בעצמו ויעמוד עליהם, כי מי לנו גדול כאברהם ששימש למלאכים. והיו לו כמה עבדים ושפחות, שנאמר בראשית יוזיין כ"ג, שמסע אברהם, על פי שנראו כערבים, כדברי רבותינו זכרון וברכה, בבא מציע פיבה בית, ובכל מה שעשה, על ידי עצמו עשה. ושילם לו הקדוש ברוך הוא ולישראל בכבודו בעצמו. ואל יספר לפניהם כך וכך הראה לי. קצת לאותיו כי דברים אלה שוברים את רוחם. כמדומה להם כי בשבילם אמר כן וזה ההמשך. והם אני רוצה, ואני פה רוצה להמשיך את השיעור הקודם. קודם כל אנחנו הבנו כולם ביחד פה בנתניה שיש מעלה גדולה ביהדות וזה הכנסת אורחים. מי זה מכניס אורחים? כל אדם ואדם שמישהו נכנס אליך הביתה הוא בגדר אורח. איך שהוא נכנס אליך הביתה, בין הוא בא אליך לשבת, בין בא אליך בחג, בין בא אליך ביום חול, בין בא אליך לסעודה, בין בא אליך סתם שכן להגיד שלום, בין מתקין, תכניס אותו אליך הביתה, תושיב אותו, תן לו אוכל ושתייה, שמע אותו, אולי הוא צריך אותך, אתה לא מבין מה אתה עושה, אתה מחיה אותו. טוב, זה היה השליש שיעור, חצי שיעור שתייה על האוכל.
אתם חושבים שבהכנסת אורחים זה יותר גדול ממי שאתה נותן לו מקום לישון אצלך, כן או לא? הכנסת אליך אורח, הבנו אחרי עכשיו ה-25 דקות האלה, הבאת לו אוכל ושתייה, זה דבר גדול. את זה הבנו כולם, סגולה לחולי, סגולה להכל, סגולה לזה, סגולה לתחיית המתים, סגולה לרפואה, סגולה, רק סגולות. האם אדם שיושן אצלך בבית זה יותר גדול מי שאכל אצלך? כן או לא? לא יודע, אני שאלתי. אני שאלתי שאלה פשוטה, הכנסת אורחים מעלה גדולה? כן. את זה הבנו כולם נתניה? כן. האם נותן לאדם ללון אצלו בביתו גדול ממאכילו או משקהו? בוא נבדוק. ולהלן זה ההמשך של השיעור שלנו. תקשיבו נתניה. וכן הוא אומר, אם ילינו אצלו, ישכיבם במיטב מיטותיו, כי גדולה מנוחת העייף בהיותו שוכב בטובו, ויותר עושה לו נחת רוח המשכיבו היטב יותר מן המאכילו ומשקהו. אם זכיתם שאצלכם בבית, הערכתם אנשים והאכלתם אותם, השקטתם אותם, נתתם לו אוכל, זה דבר גדול. אבל אם זכיתם שהם גם ישנו אצלכם בבית, זה דבר הרבה יותר גדול. למה? מיליון סיבות. קצת שמהם, קצת שבהם, האוכל מעייף. נכון? האוכל בסוף גם יוצא, הוא מעייף. אבל אדם שישן, אחרי שינה טובה, מה הוא קם? חזק. לכן גדול מי שנותן מיטתו ומיטותיו בבית לאורחים שלו יותר מאשר משקיע אותם ומאכיל אותם. שהרי ודאי אם לנים אצלו, ודאי שגם משקיע אותם ומאכיל אותם. וואלה, אתה גפר עליך, אתה קרימינל, אתה. אוקיי. קודם כל אתה מבין שאחרי שמישהו נכנס אליך הביתה צריך לצא לו אוכל ושתייה. לא אוכל, לא שותה, בעיה שלו, הוא לא רוצה, מה? הצעת, שמת לו? הוא לא רוצה? בעיה שלו. אבל יותר גדול מאוכל ושתייה זה שיושן אצלך בבית. למה? שים לב. אני חוזר למילים. ואם ילינו אצלו, ישכיבם במיטב מיטותיו. אני בבית שאני הייתי גר בו באזורים קומה רביעית, שני חדרי שינה, השמדי, סלון מטבח קטן, שירותים אחד, מקלחת אחת, אני אומר לך אחד, היו אצלנו כל חודש אורחים. אני אומר לך, אני מעיד על ההורים שלי, היינו ישנים על הרצפה במזרנים, והאורחים היו ישנים במיטה, בנוח עם קריות, בנוח. למה? כי הערך של הכנסת אורחים, בכל בית יהודי מסורתי, בית יהודי אדוק, זה קודם כל להכניס אורחים הביתה, לתת להם לישון. תבין, לסבתא שלי בחדר שינה האחרון שלה, ביוספטל, היה חדר רק לאורחים. ומיטה אחת פנויה, מיטה שנייה זה היה נקרא מטרסים. זה היו מזרונים, כאלה אובי, מזרונים בגובה, עד התקרה, אולי איזה 30 מזרונים. למה? היו שם שלושה חדרי שינה, סלון, מטבח. ותמיד היו אורחים. באים ממוסקבה, באים מארצות הברית, באים מירושלים, באים חבר'ה לעשות שבת. לא שהיו שומרים. אבל מה היו עושים? בני הבית היו פורסים את המזרנים בסלון, מזיזים את פינת אוכל, שמים את המזרנים. האורחים היו על המיטות ועל המזרנים. למה? שאתה נותן לאדם מקום לישון בו, אתה מחיה אותו.
דע לך, אדם בלי שינה זה אדם מת. אדם עייף זה אדם לא מתפקד. אדם חלוש זה אדם, הגמרא קוראת לו שותי שחר. אדם עייף זה כמו שתה יין. הוא גמור, הוא חלוש. בקושי יכול לזוז, לעשות משהו. הוא לא יכול לעבוד את השם יתברך. הוא לא יכול לטפל. אז אם נתת לו מקום לישון, ואם ילינו אצלו, ישכיבם במיטב מיטותיו. כי גדולה מנוחת העייף ביותו שוכב בטובו. אתה יודע מה זה לתת אדם לשכב בנוח? מה זה לדאוג לו למזרן נוח? מה זה לדאוג לו שאתה מציע לו את המיטה? אנחנו חושבים שזה בעלה, תבין. אנשים פה שאומרים, טוב, מה אולי הוא מבלבל את המוח? מה, לישון, כולה, מה? לא, לא. רבותיי, מי שחושב ככה זה מי שקצת איבד יהדות. כי בדור שלנו, מי מלמד על הכנסת אורחים? באיזה בית ספר חולני מלמדים על ערך הכנסת אורחים? היום ההפך. היום לא מכניסים אורחים. היום לא רוצים אורחים. היום אין לו כוח לאורחים. הוא לא רוצה לראות אורחים. היום הוא רק רוצה לעצמו לדאוג, לא לדאוג לאחרים. מי היום מלמד על ערך הכנסת אורחים? מבטיחה הגמרא הבטחות רבות על הכנסת אורחים. לא יראה רעה בחייו, אומרת התורה. לא יראה דמו בידו לא יהיה בו. את אשר נתן מיטתו והציע לאורחה. ואתה יודע איזה הבטחות? מי מלמד את זה? אתה יודע מה זה בן אדם עייף, אתה נותן לו בית לישון בו? אומרת הגמרא, בית זה לא ייפול לעולם. למה? ברגע שאדם ישן אצלך, הוא קם חזק. הוא קם עם כוח. בזכות הבית והמקום שהבאת לו, החיית אותו. עכשיו, מי שגם ישן אצלך בדרך כלל, הוא גם קם בבוקר, אז הוא אוכל משהו, טועה משהו. אתה יודע מה זה? אתה יודע מה זה? אדם נותן את ביתו שישנו אצלו? היום זה נהיה וואו. פעם זה היה מובן מאליו. תגיד לי, מתי היו יותר צרות בעם ישראל? פעם לפני 50 שנה שכולם היו ישנים אצל כולם? או היום שכולם סוגרים את הבית בפני כולם? היום יש צרות. למה? הכנסת אורחים זה חסד עליון. ומי שנותן ומציע מיטותיו לאורחיו, חסד גדול מזה פי כמה. אתה יודע מה זה אדם עוזב את המיטה שלו? אדם מזיז את הילדים שלו מהמיטה שלהם? מביא אנשים לשבת וחג? אין לנו מושג כמה זה ערך עליון. זה ערך שכל יהודי ויהודיה בכל מקום שבנו בנו ידעו את הערך הזה. רק פה איבדנו את זה. רק פה אתה כבר אין לך כוח, אין לך רצון, אין לך מודע, אין לך ידע, אין לך חשק. אין לך, לא בא לך על אורחים. כי אתה לא יודע מה זה הכנסת אורחים. היום ילד לא קורא לילד לבוא אליו הביתה. היום שכן לא יודע איך קורא לשכן שלו. הוא לא יודע איך קוראים לשכן שלו. פעם הכל היה בוא, כך, כך, בוא, כנס, בוא. אומרת הגמרא, למה הכנסה נקראת הכנסה? יש פה מישהו שלא רוצה הכנסה טובה? מי פה לא רוצה הכנסה טובה? כולם רוצים הכנסה טובה. אומרת הגמרא, מתי באה הכנסה טובה? שתקיים הכנסה טובה. ואין הכנסה טובה יותר ממכניס אורחים ונותן להם לישון ולדור אצלו. זו הכנסה טובה. לכולם נראה שאם אני מכניס מישהו, אז אני יוציא יותר. לא יא טמבל. כשאתה מכניס אנשים, אתה תכניס יותר. היום איך זה נראה? אם אני יוציא 100, יהיה חסר לי 100. יא טמבל. אם אתה תוציא 100, אתה תכניס 1,000. את זה לא לימדו אותנו. היום מלמדים אם יש לך 10 עוגיות. לא, אל תגיד 10, אומרים 10 עוגיות. בעברית שיחה, עוגיה זה 1. אז 1 זה 10, אם אך שימך תמשיכי. ואז היא אומרת לך, אם יש לך 10 עוגיות, ואתה תיתן לחבר פלוני, ולחבר אלמוני, ולחבר שלמוני, ולחבר גלגלוני, אם תיתן 4 עוגיות, לא 4, 4, אז יישאר לך 6. זאתי פעילת מרץ. זאתי. לא יודע כמה ילדים יש לה, אבל בטוח שיש לה 4 כלבים ו2 חתולים. אותם היא מכניסה חופשי בתור אורחים.
אלה בנו את המדינה, לכן נראים ככה. לפי היהדות, אם היה לך 10 עוגיות ונתת 4, כמה נשאר לך? 6. הוא לקח את זה בתור עברית, 6, 6, ואמא, צדיק זה, ואמא. וואלה, נתניה, עיר היעלום, עיר הפשע, השתבר שמו לעד, חולה עליכם. נתניה אחרי שיעור, איזה אוטו עובר פה, ואוטו פה השתבר שמו על מטען. מה 600? אם היה לך 10 עוגיות ונתת 4, נשאר לך 4. למה? כי מה שהשארת לעצמך, אכלת, זה לא שלך. אבל מה שנתת לאחרים, זה תמיד יישאר שלך. זה היהדות. לכן מה שהכנסת, לפי זה אתה תכניס. איך ביהדות זה הולך? מה ששלך? לא! איך כולם תראו שעשתי ככה? אלא אתם באים הקרימינלים, נתניה. ביהדות זה מה ששלך? שלך. ומה ששלי? שלך. היום במדינה זה מה ששלי, שלי. ומה ששלך גם שלי. אתה הבנת? אם אני אדע. ויבדע לי, שלא הכנסתם אורחים אחרי השיעור, אתם בבעיה. אני לא באתי לפה לחינם, נתניה. לא נשמע גבר. וואלה, באמא, עם ההליכה שלך, את המינימום גובה פה, השתבר שמו לעד. וואלה, הפחת אותי, גוש גוש. איזה כיף לבוא לנתניה לשיעור תורה בשעה כזאת, 11:40, באמא, אתם לא עייפים? מצווה גדולה להיות בשמחה. איי, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה. מי שמאמין לא מפחד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. איי איי, איזה יפים, איזה יפים. אם הייתי שכן שר לכם שיר אחר של אייל גולן, הייתם עפים פה, יאללה. הייתי באיזה שיעור, סיפרתי את זה במושב רוויה. אז שרתי להם שירים, קצת צמחנו. אז אמרתי, אם תשאר אייל גולן, אז הוא התחיל לשיר לי. שיר חדש של אייל גולן, משהו, לא זוכר משהו שיצא בדיוק לפני כמה ימים, הוא אמר לי, אתה משוגע, אמרתי לו, מה אתה שר לי פה אייל גולן? הוא אמר לי, רבנו, את זה כולם מכירים פה. בוא שמו משהו יפה. יום אחד היו שני סוחרים גדולים, עשירים גדולים, שהיו צריכים להפליג לתוך ממש הפלגה קצרה ממקום למקום. וההפלגה שלהם התארכה, במקום להגיע בבוקר שישי הגיעו בערב שישי, ערב שבת יעני. הסוחרים האלה עכשיו שומרי שבת. המקום שהם נחתו בו, ירדו בו, אין שם הרבה יהדות. התחילו לבכות, מה נעשה? שבת, אבא, סליחה, מכילה. והתריעו בנו הלכה שלא עושים את זה ממש לפני שבת, סמוך לא עושים. אבא, מכילה, כמה לימד אותנו לקח, אבא, סליחה, מה נעשה? שבת קודש? טוב, אמרו, טוב, לפחות אני נמצא משפחה של שבת. אולי נמצא מישהו שיתן לנו קצת לחם, מים, אולי לישון, משהו. איך מזהים בית יהודי? מזוזה. פעם מישהו אמר לי דגל ישראל. אמרתי לו, וואלה, אתה משוגע, אתה מבין. טוב, מזוזה. מגיע 4 דקות לכניסת שבת, בית עם מזוזה. יבוא. כן, ייכנס.
שלום. שלום. איך אפשר לעזור לכם? בואו, כנסו. לא, לא, תקשיב. אתה יהודי, נכון? איזה שאלה. מזוזה על ביתך, שעריך, וזה, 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 תתחיל, פסוקים להגיד לו. אמרו לו, מה? מה לא, כתבתם לעשות ביתך, בשעריך, וזה, וזה, וזה. הבנו, אתה יהודי, נכון? הוא כתבתם, כל הבית יהודי. יש לי שאלה, מה? אוכל, שתייה, יש לך שבת? מה זאת אומרת, מה? הכל מוכן, פלטה וזה. מקום לישון יש? מה זאת אומרת, ברור. למה? אנחנו שני סוחרים עשירים מאוד. נתקענו, אין לנו מה לאכול ולשתות, אין לנו איפה לישון. אולי יעשה איתנו חסד? אני לא עושה חסדים. אמרו לו, אבל על מזוזות ביתך או בשעריך וזה. אבל כן, זה מזוזה. אבל מעבר למזוזה יש פה עלות. איזה עלות? סעודת ערב שבת? כזה סכום. שחרית? סעודה שנייה, זה הסכום. סעודה שלישית, כעד המלך, זה הסכום. מלווה מלכה, זה הסכום. והשינה, זה עוד סכום. אה? כמה? אמר להם, זה הסכום. לא רוצים? יש עוד בתים? בלי... אין ברירה, הם תפסו עצבים עליו. אתה מנצל אותנו? נשמה. יהודי זה יהודי. באהבה. אני צריך לשלם. אכלו תסביך, אין ברירה, הוא אומר לו, תקשיב, זה נוכל, זה, אתה מבין למה סונים יהודים? יותר כאלה. אלא. טוב, מה נעשה? הוא אומר לו, מה אתה מתעצבן? הוא אומר לו, אין ברירה, אין ברירה. מה, נשלם? למה אמרת שאנחנו סוחרים עשירים? למה הזכרת את המילה עשירים? למה עשית את זה? יהודי רואה עשיר, את ישר, למה אתה עושה את זה? אמר להם, תקשיב, עוד דקה שבת, רוצים או לא? הוא אומר לו, תקשיב, רוצה או לא, כן או לא? לא, להתראות. טוב, הוציאו, כן, מה זה, ספרו לו? אמר, אני מבקש רק שהכל יהיה, שתבח שמולד. ספר, כנסו. הם נכנסו, שלום על ערב, מלאכי השערת. מלא רבד, ותשאירו להם מעצבים. היא מלך מרשי, מי שם ייקח אותך מלאכים. טוב, הגיע סעודת שבת, העומר לא אומר לו, תקשיב, לזבל הזה. כמה שילמנו? תאכל, תאכל. תתפרק על האוכל. עכשיו, מה זה ישראלים? הכל כלול? הכי הרבה בל תשחית שיש בעולם. למה? הוא אומר, אני שילמתי מראש, אני אקח להם את כל המטבח. הוא לא לוקח מה שהוא צריך בכל כלול. הוא לא אומר, טוב, הכל כלול, מה, אני אקח צלחת שתיים. הוא לוקח את כל הצלחות, מעמיס. עכשיו, אשתו הביאה לו, אומר לה, למה, תביא עוד. הבאתי לך, לא, זה מרובב, זה וזה לא, תביא בנפרד. שילמנו על זה, אומר לה. עכשיו, הוא שילם 300 שקל, הוא לוקח למנון אוכל ב-7,000 שקל. הוא, אין לו. הכל כלול. הוא קיבל עצבים, אמר לו, תאכל, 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 אנחנו גם רעבים, ימיים לא אכלנו. סעודת שבת, הם אכלו עד עלות השחר. אוכלים ואוכלים וקינוחים ואוכלים. והוא לוקח אוכל ושם בצד בצלחות לחדר ושתייה, ואומר לו, אני אראה לו מה זה. אני אראה לו מה זה, זה הוא יהודי? אני אראה לו מה זה יהודי. קמו בבוקר להתפלל, ארוחת בוקר. חמין, נשתבח שמו לעדור הכפח, אבל גם בכיס הוא שמי. בקיצור, שתייה, הוא גם מוציא להם יין, אמר להם, תראו, המחיר כולל יין. הם שתו, התפרקו, אוכלים, שותים, שרים, מעפה לגמרי אלה. טוב, סעודה שלישית, מה השתבח שמו לעד, הם הקיעו. יוצא שבת, הוא מסתכל על החבר שלו, אומר לו, וואלה, באמא שלי, מסתולים, שיחקנו אותה. אז הוא אומר לו, איך שיחקנו אותה? מה הכוונה? הוא אומר לו, באמא שלי, מה חשבון שלי? מה ששתינו ומה שאכלנו יהיה לסובה. הוא אומר לו, ומה שאותרנו, לא אותרנו לו כלום. לא תהיה לו ברכה, הוא אומר לו. הוא חשב לבוא עלינו, בנו עליו.
נגמרה שבת, עושים הבדלה. הבדלה, ברוך המבדיל בין קודש לחול. בין ישראל להאמין, נפש ישראל עושה. ברוך המבדיל, והם הסדלה שלהם, לא יודע להבדיל. יצא שבת, מסתכל עם היהודי ואומר להם, איך נהנתם? אומר לו, מה זה נהננו? מוציא את הכסף, אומר להם, קרו. אומר להם, אני לא צריך את הכסף שלכם. אומר, אני עשיתי חשבון כזה. אם אני אכניס אתכם לבית, אתם תתביישו. לא תאכלו, לא תשנו. אמרתי, אם אני אקח לכם סכום של כסף, אתם תאכלו ותשנו. אני ידעתי איך הראש לכם עובד. אם אני אכניס אתכם פה בחינם, אתם תתביישו. מה שווה לי שתתביישו פה, לא תאכלו, לא תרצו. אמרתי, אני אקח להם כסף הרבה. הם יגידו אלה יהודים, הם יגידו, אני אקח לו מה שצריך כנגד. אתם תאכלו, אתם תשתו, אתם תתאפלקו. עכשיו כפרה עליכם, זו לשלום. אומרת התורה, היה זה יהודי שבעיירה שלו היה יהודי יחיד. אומרת, אומרים רבותינו, מספרים את זה, שהוא היה ראש העיירה. במה זכה להיות ראש עיירה במקום של גויים? שכל יהודי שהיה עובר דרך העיירה לפניו היו שוחטים אותו. אבל מאז שהוא נהיה ראש, כולם היו נשמרים עד יום מותו, עד שהחליפו אותו בתפקידו. אומרת, ומה זכה להיות ראש ולשמור על העם היהודי? שהיה מכניסם לביתו ומאכילם ומשקם, הוא נותן להם מיטתם ומציאם באהבה ובעונג. זכה להיות ראש לגויים. יש לך הכנסת אורחים? אתה תהיה ראש של הגויים. אתה תהיה שומר ישראל אתה. למה? מה כתוב בכניסה לבית של כל יהודי? שין, דלת, יוד. מה זה? שומר דלתות ישראל. ואם אתה לא מכניס ישראל לביתך, תוריד את היוד מהשין דלת יוד. מה נשאר לך בבית? שין דלת. מי שלא מכניס הבית האורחים יוד ידע. יש לו שין דלת בבית. רבנו, אני צריך ניקיון של כישופים. אתה היה מחושב. רבנו, אני יש לי עין הרע על הבית. מה? כמה אורחים אתה מערך? אני לא מכניס אף אחד הביתה, רבנו. מה, עין הרע, עין הרע? זה העין שלך, היה מפגר. אתה לא מכניס יהודים הביתה. השירים בהרצליה פיתוח נפלו? בכפר שמריהו נפלו? השירי עולם במוסקבה נפלו? הם המערכים הכי גדולים, אני מכיר אותם ספציפית על מי שדיברתי. למה? כי עין הרע זה לא ששמו עליך. זה שאתה שמת על אחרים. אתה תמיד מסתכל מה הוא יש לו, מה הוא אין לו, למה הוא קיבל. יש לך עין רע על אחרים. בזה אתה שמת עין רע על עצמך, קיצרת הימים. לכן אומרים רבותינו, ואם ילינו אצלו, ישכיבם במיטב מיטותיו, כי גדולה מנוחת העייף בהיותו שוכב בטובו, ויותר עושה לו נחת רוח המשכיבו היטב, יותר מן המאכילו ומשקהו, וגלגל הוא החוזר בעולם, ובצאתם ילווהם, וייתן להם פת צידה לדרך. איזה דבר גדול. יוצאים, קחו איתכם משהו. בא אליך מתקין הביתה, בא אליך אורח הביתה, תן לו איזה עוגה לדרך. תן לו איזה מיני שתייה לדרך. למה? אתם יודעים כמה אנשים בדרך, אומר רבי נחמן, אנשים בדרך תוקף אותם רעב וצמא יותר גדול מכל מקום. מי שיש לו פה אוטו ונוסע בדרכים יודע, פתאום הוא נהיה רעב וצמא בדרכים. אתה יודע מה זה האדם שבאמצע הדרך אין לו איפה לרדת לקנות, אין לו אפשרות, ופתאום יש לו צידה לדרך? מה זה צידה לדרך? איזה אותיות זה צידה לדרך? צדיק? למד. מה זה? צל. מה ליווה את עם ישראל במדבר? עננים שמה עשו? צל. אם אתה נותן לאדם צידה לדרך, לאחר שהיה אצלך, אכל אצלך, ישן אצלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מלווה אותך כצל מעליך. איפה מוזכר המילה צל? ימי
ימים של מי? ימיך או ימינו כצל עובר? מה כתוב? ימיו כתוב. מי זה ימיו? מי זה ימיו? ימיו של מי? של מי שעושה צל לבני אדם. ימיו כצל עובר. איך הימים, איך החיים שלו עוברים? כמו צל. מה זה צל? תמיד יש לו הגנה מעליו. לא הבנתי. באוכל ושתייה לא היה לו צל? היה לו. אבל מה זה צל? צל זה קורת גג. קורת גג עושה צל. כל בית שיש בו אוהל, יש בו תקרה, יש צל על האדם. נתת לו צל, שלחת אותו עם צדה לדרך, יהיה לך צל על החיים. כי על פת לחם יפשה גבר. כי על אשר לא נתן יונתן לדוד פת לחם בהיפרדו מאיתו. מה קרה? נתגלגל הדבר ונהרגו כהני נוב. 85 איש נושא אפוד בד. והענק תעניק להם מסד נדבת ידיך. נתניה, אהובים שלי. אחרי השיעור הזה לא הרבה אני מבקש ממכם. אתם רוצים צל? אתם יודעים שהיה הרב בן פה, הרב מפורט יוסף. היה מי זה? הרב? הרב יהודה? צדקה. אתם יודעים איך הוא היה מברך אנשים בצאתה מביתו? שהקדוש ברוך הוא יהיה מגנה ומצלה עליך. מה הכוונה? שהקדוש ברוך הוא יהיה תמיד מגן ומצל מעליך. תמיד יהיה לך הצלה. אתה יודע איך יש לאדם הצלה בחיים? שהוא מציל אחרים. שהוא נותן צל לאחרים. לארח בבית זה דבר גדול. לתת אוכל ושתייה לאנשים זה דבר גדול, נתניה. אבל תדעו לכם, אם ארגנת למישהו מקום לישון בו, לנוח בו, זה דבר לא פחות והרבה יותר גדול. כי אדם, האוכל מעייף אותו. גם מה עולה יותר יקר? אוכל ושתייה או שינה? אתה עכשיו נוסע לאילת. כמה עולה ארוחת ערב באילת? לך, אדם בודד. כמה נגיד? 30-40 שקל? ארוחת בוקר. עוד 30-40 שקל, נגיד 100 שקל ארוחה. וכמה עולה לנה באלת? שינה, נגיד שינה. שינה תמיד עולה יותר מארוחה. נכון? לכן שינה זה דבר יותר בערך. בהכל. גם נותן כוח לאדם. לכן, נתניה, מי שיכול, יבדוק כמובן גם את מי הוא מארח, שהאדם הזה ראוי. לא כל דבר וכל אדם מכניסים הביתה, רבותיי. לא כל אחד מכניסים הביתה, ולא כל אחד נותנים לו מקום לישון בבית. הרבה תקלות כבר יצאו בעם ישראל. עכשיו הייתה אצלי בשיעור צדקת בכפר סבא, שדוד שלה אנס אותה אצלהם בבית. והיא אחרי השיעור הזה, לא ידעתי שהיא בשיעור, בסוף השיעור ראיתי אותה. אמרתי לה, אני בדיוק עכשיו הולך לדבר על להריח אנשים בבית, לתת להם מקום לישון. ועלייך אני רוצה להגיד לך, לא כל אחד מכניסים הביתה. אמרה לי, 100%. גם כשאתה מכניס אליך הביתה מישהו, אל תבטח בו ב-100%. תמיד עם עין פקוחה, לא מתקרב לילדים שלך. הילדים שלך צמודים אליך, באזור שלך. לא הילדים שלך ישנים עם איזה דוד, עם איזה דודה, עם איזה חבר שלך. הרבה תקלות יצאו מזה. לכן גם כשאדם עושה מצווה, בבקשה עם חנתניה, יבדוק אותה. לכן כתוב שאדם שיש לו תלית קטן על הגוף, מה יש מצווה? לבדוק את התלית תמיד, לא קרוע, לא חס ושלום שהוא פסול, לא חס ושלום. צריך לבדוק את התלית, לפשפש, לבדוק, לעשות בדיקה תמיד. יש לך מזוזה בבית? גם את הזוזה, מדי פעם צריך לבדוק את המזוזה. גם כשאתה עושה מצוות הכנסת אורחים, נותן השמי לישון שכה בבית, תבדוק. אין בעיה שיושנים, אין בעיה. שתבח שם עולה, זה דבר גדול. אבל שלא יצא מצווה, תחת זה שמחר תבקיע עליה כל החיים. תבדוק, שים לבך על זה, שלא יהיה טעויות, שלא יהיה טעויות. יש מצווה לעשות מצווה, אבל יותר מאשר יש מצווה לעשות מצווה, יש מצווה גם לבדוק את המצווה, אם מי עושים מצווה. לכן תבדקו את זה. קהל קדוש, מי שבעזרת השם יכול לארח אנשים בביתו,
יכול להכיל אנשים בבית, יכול להשקוט אותם, יעשה כן. ומי שיכול לדאוג לאנשים לישון כבר בבית, דבר גדול. רק שבדרך הזו, על הדרך, לא מסכן את בני ביתו. יש לך שבת יפה בבית? יש פה, בספר העירה, עניין של מעשרות. הוא אומר שאפילו מהמאכלים ומהשתייה ומהשינה, יעשר. מה הכוונה? אומר אדם שיש לו עירת שמיים, כל חמש שבתות, שבת אחד עושה מערך. נותן שבת לא רק לעצמו, גם לאחרים. זה דבר גדול. ארבע שבתות עשתה לבד? חמישית, חומש? תארח. מתוך עשרה שבתות, מתוך עשר שבתות? שתי שבתות, תעשה לאחרים. עשית על האש בבית, עם הילדים ומשפחה? שלך. עשית חמש פעמים, בפעם החמישית תביא אנשים. למה? כי אדם יש לו בעולם הזה איסורים רבים. זה שיעור בפני עצמו שאני מכין. אבל איך מתירים את האסור? שמשתפים את מה שקיבלת לאחרים. בזה אתה מתיר את מה שאסור. זאת אומרת, לא שאסור. הרי יש חיבוט הקבר. אחד מהאנשים שלא יעברו חיבוט הקבר, זה מי שהפריד כבר את הנשמה מהגוף שלו. אבל יש מצווה, אומר הרמב״ם, להנות ברכת הנהנים. אז מה, לא להנות? לא, תהנה. מתי אתה נהנה באמת? מתי מותר לי לשתות המים? אחרי שמה עשיתי? בירכתי על המים. אבל אם שתיתי בלי לברך, קלקלתי. אומר, כך גם שאדם מקבל מתנות מהשם. אם אתה משתמש בזה בלי להשאיר, מה שאותרנו יהיה למה? לברכה. מה זה מה שאותרנו? מה שאותרנו לאחרים. אם מה שנתתי לך לא אותרת גם לאחרים, אז זה הכללה שלך, אתה תשלם על זה. אבל אם מה שנתתי לך, אתה תשאיר גם לאחרים, שם יש ברכה. קיבלת אותו? יש לך אותו יפה? תדאג מדי פעם לחתן קלה. תדאג מדי פעם שגם הוא יישא, שגם הוא ייקח, שגם הוא ייהנה. דאגתי לך למאכלים ושתייה? תארח בהם אחרים. תאסר מזה. יש לך שבת יפה כל שבת? פעם בחמישה, פעם בחודש, פעם בחודש וחצי, תארח אצלך בבית. תאסר מזה. למה? כל המעשר רואה סימן ברכה. ובחנו נינה בזאת, אמר השם צבקות. שמה אני אעשה? מה אמר השם? תבחנו אותי. ובחנו נינה בזאת, אמר השם צבקות. אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. אני אתן לכם ברכה. באיפה? איפה שתתנו. תכניס, ייכנס לך. תוריד מעצמך, אני אצמיח לך יותר. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה מצחיקה. בסדר, גברים? מי פה מהגברים עושה גבות? תראה, ישר מפילים עליו. עזוב אותו, בריאה. אתה יודע, צדיק, פעם אחת תוריד מהגבות, כל החיים יצמח לך. אבל אם אף פעם לא הורדת, תראה, אני, אתה רואה? אף פעם לא נגעתי פה בגבות שלי. בחיים לא. לא נוגע. אבל אני יודע, אם אני פעם אחת אקח פינצטה ויוציא גבות, אתה תראה אותי עוד שבועיים דולצ'ה גבנה. אתה תראה אותי עם גבות מחוברות. למה? אומר המהרש"א, איפה צומח? רק איפה שמורידים. קח ענף, תחתוך אותו. אחרי שחתכת אותו, מה אתה חושב? הלך הענף? לא, יהיה טמבל. במקום שחתכת, לא יצמח. אבל בצדדים שלו, יצמח קרניים, יצמח שתיים. איפה שתוריד, שם יצמח. יהודי לא חי נכון. הוא חושב, אני אוריד מעצמי, יהיה לי חסר. לא, תוריד מעצמך, יהיה לך יותר. ככה זה בהכנסת אורחים. ככה זה בלהאכיל ולהשקוט בני אדם. ככה זה בלתת מיטה למי שאין לו איפה לישון. מחר יהיו לך ילדים, יהיה להם בית. רבותיי, לסיום. באהבה כפרה עליך, זה לא איום. הבית שלי פתוח לכולם, כפרה עליך. מה באהבה? אני רוצה להגיד לך משהו שאתה תשמח לשמוע. אתה תשמח לשמוע. זה לא אני כותב. זה המשגיח העליון, הקדוש הרב שלמה וולבה. ברמז מביא בעל אישור. והוא אומר דבר יפה. אבותינו פעם, ירחו בבית הרבה? כן. נתנו את המקום שינה שלהם לכולם? כן. זכו שבנו בתים לילדיהם. אני חושב שאני הדור האחרון
אני חושב שאני הדור האחרון, איפה שזכיתי, שאבא שלי יכל לקנות ולעזור לקניית בית לשלושת האחים. כי אבא שלי תמיד נתן בית לאנשים שלא להם איפה להיות בו. היום, בדור שלנו, שלא מלמדים מה זה לתת לישון בבית, ומה זה לתת את הבית שלך לאחרים, מי יכול לקנות לבן שלו בית? כל הכללה במסכת סוטה ממתת בית של יוקר המחיה, זה כי נהיינו קמצנים לאחרים. ואת היוקר השארנו לעצמנו. לעצמו הוא יפנק את עצמו. לאחרים אין לו. ולכן הוא לא יוכל לתת לילדים שלו. כי אין לו זכות. למה אין לו זכות? כי מי שיש לו זכות, עשה למען אחרים, יעשה למען הילדים. מי שלא עשה למען אחרים, גם למען הילדים לא יהיה לו. לכן סגולה לסוף השיעור, למי שרוצה לשמור על הבית, לקנות לילדים בית, שיהיה לו בית, זה לתת את הבית שלך לאחרים, שישנו שם. רק תבדוק שהם ראויים, והם לא איזה סוטים או חולים, כי בדור שלנו זה שער מנשה אחד גדול. נתניה, אחרי שעה מתוקה איתכם, זה מזכיר לי את התקופה של הסליחות. שאתה אומר שמולד. אחרי שעה מתוקה איתכם, אני רוצה להגיד לכם שנהניתי מכל רגע איתכם. אני מקווה שהתחזקנו בנושא הזה של לתת לאחרים מיטה ולהציע להם סדינים. כמה השם אוהב את זה שאדם הולך קונה סדינים חדשים, קריות חדשות. אפילו אני מכיר כאלה שקונים מיטה למי... שתבח שמו... והשם לא שוכח. השם לא שוכח. השם אפילו מאיפה שלא יהיה לך, לך נס, השם יעשה לך בית. כי עשית בית לאחרים. והשם נוהג מידה כנגד מידה. לא שכח את אברהם עם עם ישראל. לא אשכח גם אתכם שאתם תערכו בביתכם בני ישראל. ותהיה ברכתכם עליכם מעתה ועד עולם. אמן ואמן. נתניה, רגע לפני שיוצאים, רגע לפני שהולכים, רגע לפני שמתחילים רק ככה את השבוע, בכזו שמחה, בכזה קדושה. קודם כל אני רוצה להודות למזמיני הערב. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. אני בטוח שהם לא באו בשבילי. הם באו בגללך, בגלל דומך שהזמינו פה שיעור תורה לרפואת הילד המתוק הזה. שתתבשרו עליו בשורות טובות, ישועות ונחמות. זה מצווה לארגן שיעור תורה לרפואה. זה מצווה שלפי התורה ורבותינו נקרא חסד של אמת. זה חסד של אמת. זה חסד של אמת. אתה מחיה פה אנשים, אתה מלמד אותם נושא. אתה מלמד את האנשים שמחר לעתיד לבוא, בעזרת השם יערכו אנשים. פתאום יקבלו אנשים הביתה בסבר פנים יפות. פתאום יציאו לאנשים, בוא תנוח קצת, בוא תשען תנוח שעתיים, שלוש. לימדנו אנשים מה זה ערך, שלצערנו בחוץ לא מלמדים ערכים. רק איפה שיש תורה מצוות ומעשים טובים, רק שם מלמדים את זה. אז אני מודה לכם על זמן השיעור, ירבו כמותכם שמזמינים שיעורי תורה, מזכים את הרבים, עושים חסד של אמת עם עם ישראל, לזכות את כולם ולהדיר תורה ולהדיר. ברוכים תהיו צדיק שלי. מי שרוצה להזמין שיעור תורה יכול להזמין במספר 052-977-1033 שיעור תורה בכל נושא שהוא יבחר או אני אבחר, להקדשה של כל מי שתרצו ומי שתבחרו באהבה גדולה, אליכם לבית, לשיעור פרטי, לשיעור מצולם, לשיעור בלייב, למה שתבחרו. רבי אברהם הצדיק במקרה גם נמצא כאן. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה אפשר עוד דרך הטלפון, לכל עיר, לכל מקום אפשר להזמין שיעור תורה. במספר שנתתי ואני אחזור עליו עוד פעם, 052-977-1033. דבר אחרון, יש לי שיעור בנתניה, בעזרת השם יתברך, מחר זה שיעור פרטי, מחר זה שיעור פרטי. יש לי שיעור בנתניה גם בעוד שבועיים או שלוש, אני חוזר ממיאמי וניו יורק. אז מי שרוצה לדעת איפה השיעור ופרטים על השיעור, יש לו אופציות מדהימות בארגון. וזה דרך המספר טלפון שאני אתן לכם, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם לקבלת עדכונים, מי שירצה להיות מחובר לערוץ הטלגרם, מי שירצה לקבל עדכונים בוואטסאפ הקבוצתי, או בוואטסאפ הפרטי שיש שיעור בעיר שלו, מוזמן לרשום מספר, לשלוח לשם הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר הוא 05-063-222-63.
קהל קדוש, נתניה, בנות יקרות למעלה וגברים פה למטה. אני מודה לכם שהייתם בשיעור שלי ונשארתם. תודה רבה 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 לכם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.